איך הופכים טיול פשוט לחוויה בלתי נשכחת? הכירו את משחק הנובטים. הרעיון הוא פשוט גאוני. כל הארץ הופכת ללוח משחק אחד גדול. זו בעצם הרפתקת ניווט שיוצרת חיבור אמיתי, חיבור לשטח, לסיפורים, להיסטוריה. כי המטרה היא מעבר לכיף, זה ליצור חיבור אמיתי לעבר, לאדמה וגם אחד לשני. המשפט הזה של יגאל אלון הוא לב המשחק, להפוך את ההיסטוריה לחוויה שמרגישים ברגליים. וזה לא מבחן, ממש לא. לא צריך ידע מוקדם, כל הקטע הוא לגלות דברים חדשים. אוקיי, אז איך זה עובד? ממש פשוט. 4 שלבים ויוצאים לדרך. קודם כל, מקבלים ערכה עם כל מה שצריך, מפה, כרטיסיות, משימות, הכל מוכן. עכשיו מתכננים. כאן עבודת הצוות חשובה, כדי לבנות מסלול חכם ולצבור מקסימום נקודות. וזה קטע מגניב, משלבים ניווט של פעם עם מפה, אבל אפשר להיעזר בגוגל לרמזים. ובגדול, זו הרפתקה שמתאימה פשוט לכולם. לכל קבוצה, בכל סגנון. זה יכול להיות יום כיף משפחתי או יום גיבוש מדהים לחבר'ה מהעבודה. היופי הוא שאפשר לבחור איך לנווט, ברגל, באופניים, ברכב פרטי או אפילו בג'יפ. אז איפה כל זה קורה? המשחק פרוש על פני 7 אזורים מדהימים ברחבי הארץ, ולכל אזור יש את הסיפור שלו. מהרי ירושלים ועד הגולן, כל משחק הוא חוויה אחרת. למשל, בהרי ירושלים מנווטים בין מעיינות קסומים לשבילים עמוסי היסטוריה. ואילו ברמת הגולן מגלים סיפורי גבורה ובתי כנסת עתיקים. אז נשארה רק שאלה אחת, באיזו הרפתקה בוחרים להתחיל? קדימה, כל הפרטים כאן, המופה כבר מחכה, צריך רק לצאת לדרס.